פתק על זה, אם מישהו מתווכח איתי על רבנים, אז אני אומר להם, אבל אין לו פתק. אז נגמר. אבל הוא אמר, הפתק אפילו הצילום זה כמו המקורי. מספיק, אי אפשר, אם הפתק היה פה אנחנו היינו משתגעים, אני הייתי משתגע. מזל ששרפו את הפתק. אי אפשר, אתה לא יכול. וגם רבנו שרף פתקים בברסלב, שרף ספרים. למה זה, יש לזה אור יותר מדי חזק? הפתק זה השטר הרבות של העולם. עכשיו בבחירות בקלפי, אנחנו צריכים לשים פתק. הרבות. למדנו את זה במוצאי שבת, השטר הרבות. למדנו את זה במוצאי שבת, וואי, אז היה לימוד 3 שעות על הליקוט הלכות. הרבות. C'est il te dit que le tzadik, c'est lui le harev, qu'ils ont dit naaseh adam. Et celui qui était le harev, qui a dit Hashem, afalpi chez Yechatu, ani harev, shehakol haolam yeh beseder, זה היה הצדיק. והפתק זה השטר ערבות על ידי מי הערב קיבל סמיכה, זה בניקוד הלכות ערבות ד'. למדנו את זה 3 שעות במוצאי שבת, איזה פלא. אם אנשים לומדים... אמר לי שבכל עת שאדם לובש מלבוש חדש, נעשה בו שינוי, נשתנה פניו בעת שנשתנה לבישת המלבוש. ואפילו אם יהיה אותו אדם חכם, הגדול שבגדולים, אפילו אם יהיה עשיר מופלג שאין המלבוש חשוב אצלו, כל כך, ואפילו מלך, אף על פי כן בכל עת שלובש מלבוש חדש, בהכרח שיהיה בו שינוי שנשתנה פניו. לקח לי זמן להבין. ואתמול ראיתי שהסבא הוא מחליף בגדים כל הזמן בתמונות. כן, נכון. תסתכל, הסבא לובש בגדים, גם בפורים הוא שם בגדים. זה הצדיק יכול לתת פנים לכל העם. כן, כן. לכל הסוגים בעם. הבגד הוא מחליף את התורה. זה הכי, זה... כן, פלא פלאים, לקח לי זמן להבין את זה. פלא. ואז אני ראיתי אתמול, אני הסתכלתי, השתגעתי שהסבא לפעמים מתלבש ככה, לפעמים שטריימל, לפעמים זה סוד גדול, גדול, עדיין לא יודעים מזה בכלל. בשביל שהסבא, הוא יכול לפעול בכולם, בכל הסוגים ובכל המינים. נכון, נכון. נראה לי, יש מקור בדבר בסבר פנים יפות. בסבר יש את השורש שמה של סבא, שהוא יכול לסובב כאילו... הוא בן אדם אחד, אבל יש לו פנים סביבו. מלא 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 פנים סביבו, כן בדיוק, 70 פנים. מה זה? בסבב הפנים, איזה זכות. אז יוסי... מה זה? זה היה התיקון שלי להיום, לבוא לראות את זה. איזה זכות. אתה שם, מקווה שאני איתך היום. לא, ברור. אין סתם בכלל. אבל תהיה בקשר איתם, כן? בסדר. אתה פה? אני גר בארנונה למעלה. ואתה יוסף? אתה יוסף? דיברנו פה על יוסף. אני יוסי בן אלול, זה כמו איבי הנחל. איבי הנחל, ישראל בר עוד 10, יוסי בן אלול. איפה אתה מתפלל? שמה? בארנונה? אני לא, אני רק בבית. אין לי, לבד. אז נתפגש עוד, בעזרת השם. השם יברך אותך. חזק. בדיוק טובי, בעזרת השם. הצלחה. נמצא השם. בהצלחה. השודי, בעזרת השם. זה רק עונתו, אז כבר זה. Ce soir, je vais me linder, je vais me connecter, ouais. Rock Velo est avant, Blinder. T'as vu ça, c'est sympa, hein?